ועכשיו אנחנו עם העניין הזה, גם זה קורה בחסות הקורונה, תאמינו או לא, משהו הצליח לשבור את מחירי השכירות בתל אביב, ואיתמר מיינא אמר, מי נמר, חשבנו ששום דבר לא יכול לזה, מתברר שהקורונה אולי כן. אז באמת הקורונה כנראה נתנה את אותותיה, ושוק השכירות שעד לפני כמה חודשים היה שוק השכירות, קראנו לו הג'ונגל של הנדלן בישראל, דירות פיציות שהיו עולות 4,000 שקלים בחודש. מחקר שערכו בעבורנו, הסטארט-אפ דורון לחיפוש דירות מצאו ירידה שמגיעה עד 30% במחירי השכירות. אנחנו מדברים על ירידה של כ-15% על דירות שניים ושלושה חדרים, ושכירויות של עד 30% לדירות... ארבעה חדרים. עכשיו, עכשיו, הסיבה לזה היא מה? שיש הרבה אנשים שעוזבים? שפשוט היכולת הכלכלית, אה, לצערנו שמכה גם צעירים אה, וחיילים משוחררים, אה, מאלצת את בעלי הדירות להורים מחירים? אז זה משלב כמה סיבות. הראשונה בהן זה באמת אנשים צעירים שכרגע מצאו את עצמם ללא פרנסה, חזרו לדירות של ההורים שלהם כי הם לא יכולים אה, לשלם את השכירות שלהם. והסיבה השנייה היא שיצאו המון דירות לשוק השכירות, כ-14 אלף דירות Airbnb ששימשו עד היום תיירים, חזרו לשוק ההשכרה לטווח ארוך והם מה הצע, הביקוש קטן, ואנחנו מדברים על ירידה משמעותית במחירים. 14,000 תיגרות Airbnb שכנראה גם לא יעסקו uh, באירוח תיירים uh, בתקופה הקרובה. Uh, ואתה מספר לנו על עניין... Uh...